אז מה כוכבים, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. אז יש לנו כבר 3,117,000 רשומים. אני רוצה רגע להיכנס לצ'אנל ולראות באיזה מקום אנחנו נמצאים ברשימת היוטיוברים. ואנחנו במקום 77. אנחנו בקרוב הולכים לעקוף את עמנואל, ואנחנו כבר נתחיל עוד מעט גם להגיע לג'דה. אני מקווה שאנחנו נעקוף אותה גם בסרטון של היום. ואנחנו מתקדמים, אני חושב שבקרוב אנחנו כבר נגיע, לא יודע אם למקום ראשון ברשימה של היוטיוברים, אבל אנחנו נתחיל כבר להתקדם ממש מהר, כי אנחנו כבר סוג של, כמעט, לא הייתי אומר אפילו באמצע, אבל אנחנו מתקרבים לאמצע של הרשימה, ומה שאומר, שאיך שאני אגיע למקום ראשון, אז פשוט המשחק כבר, אני חושב שאנחנו נסיים אותו עד אז. כאילו כשנגיע למקום ראשון אנחנו פשוט נסיים. עכשיו בוא נעשה דבר כזה, אני אלך לעשות, אני אלך ללמוד קורס ובינתיים אני אגיד לאנשים שלי פה לעשות סרטונים. אנחנו נתחיל עם סבסטיאן, אנחנו נגיד לו שיעשה סרטון ואני אגיד לו שיעשה סרטון על הבשר ושיקח את הקוקינג טיפס, ייקח את הסכין ויקח את המדיום סקילט. שיתחיל לצלם על העמדה מספר 1, על העמדה שלי כאילו. נקווה שאני אצליח לעלות טוב מבחינת הרשומים. Advanced Video Recording, אז אנחנו כבר מתקרבים ל-30% כאילו בקטע פה של הצילום. הסרטון של... איפה הוא בכלל נמצא? סרטון של וואן מתקרב לכבר למיליון. בוא נגיד לו שיעשה גם סרטון. עכשיו לפני שאני ממשיך אני רוצה גם למכור את כל המתכונים האלה שלא שווים כלום כבר. ווטרמלן, יופי. עכשיו אני רוצה שהוא בינתיים יעשה קוקינג טיפס. שיצלם סרטון על זה. עכשיו אתה תיקח סטיישן מספר 2 ותצלם שם. עכשיו, אני רוצה שגם את תעשי סרטון, ואת אני רוצה שתעשי... שתעשה גם קוקינג טיפס. אני מקווה שזה לא יארס לי כאילו מבחינת הרשומים והכל. כי אני... אני חושב שאם אני עושה כאילו פעמיים, למשל קוקינג טיפס על אותו מתכון, אחד אחרי השני, אני חושב שאולי באחד מהסרטונים אנחנו נקבל אולי פחות רשומים והכל. רק שלא נגיע למינוס, זה מה שהכי חשוב לי כאילו. טוב, אז כל החבר'ס פה עובדים, אנחנו כבר על 35, אני מקווה שאני אגיע ל-100% בסרטון של היום, מקווה, לא בטוח. קיבלנו כרגיל בן מהחברה הזאתי, אז אנחנו נעבור לחברה אחרת. בואו ניכנס לאיפה זה נמצא, זה נמצא ב-companies. אז קיבלנו בן מה-wide bands, אז אנחנו נגיע למקסימיה הזאתי. ואנחנו נמשיך כרגיל. מוזר שבחברת תקשורת הזאתי, הכי טובה, אנחנו ישר מקבלים קיק אחרי חודש, ובחברה הקצת פחות טובה, אז אני יכול להישאר שם לנצח כאילו. זה טיפה מוזר. עכשיו, יש לנו עוד יום אחד ושלוש שעות. אנחנו יש לנו איבנט כאילו. אז אני חייב עוד מעט ללכת לישון וכאלה. אני לא רוצה להיות עייף כשאני הולך לשם. טוב, הסרטון שלו מוכן. מקווה שנקבל אחלה צפיות והכל מזה, כי אני כבר לא יודע, אני כבר מפחד. זה בינתיים ברנדרינג. מה שאני אעשה, אני אלך רגע... לא, אל תשתה אנרג'י דרינק, אני רוצה שתלך לאכול הוטדוג. ואני אחכה רגע עם הקטע של הרנדרינג. נעלה את הסרטון. נעשה moderate comments. עכשיו, שתי הסרטונים האחרים, אני אלחץ עליהם רק אחרי שאנחנו נחזור מהאיבנט, כי אני לא רוצה שזה יהרוס לי כאן. בואו נעשה פרומוט. עכשיו, הסרטון הזה של ואן מכניס ל-38,000 רשומים, שזה ממש טוב. $5,000. אנחנו כבר מתקרבים ל-200,000. שזה ממש
ממש מטורף. בוא ניכנס לצ'אנל ונראה אם התקדמנו קצת. אם עקפנו את עמנואל או לא עקפנו את עמנואל. איפה אני נמצא לעזאזל? עוד לא הגענו לעמנואל, אבל נראה לי שעוד איזה סרטון או שתיים אני כבר יעקוף אותו, ואפילו אולי אני גם אגיע לג'דה. הסרטון הזה שלו למשל, אני רואה שהוא קבל אחלה של צפיות והכל. טוב, אנחנו רגע נלך לישון חברים. ואחרי זה יש לנו כבר איבנט. טוב, לך לאיבנט. אני מקווה שזה לא ירס לי את הסרטון הזה, אבל אחרי שאנחנו נחזור, אז אני אפרסם את השני הסרטונים האלה שם. בואו נעשה go to event. אני גם רוצה אולי טיפה לשדרג קצת אחד מהמחשבים שיש לי פה. נראה לי את המחשב הזה אנחנו נשדרג כי הוא נראה לי הכי פחות מפותח. טוב, סוף סוף אני הלכתי לאיבנט שאני שמח. אנחנו נלך רגע להצטלם פה. אז אנחנו ניכנס, נראה איזשהו סרט ככה בקטנה. נעלה את הפס של האיבנטים ונמשיך הלאה. בוא נראה כמה אנחנו נעלה פה בקטע של הרמות. עלינו יחסית לא רע. יחסית לא רע. אנחנו סוף סוף גם לא במונדרשן פנלטי, זאת אומרת על כל סרטון אני אמור לקבל אחלה של צפיות, אחלה של רשומים ואחלה של כסף. טוב, בואו נחכה איזה כמה שניות, נעלה את הפס הזה קצת יותר. אני אעלה אותו נראה לי עד לפה כזה. או שאפילו קצת פחות. נראה לי שעכשיו זה... עכשיו זה מספיק. בואו נחזור לבית מקסימום. אם אני אצטרך אני אלך עוד הפעם לאיזשהו איבנט. אני תמיד יכול ללכת לאיבנט, זה לא בעיה. עכשיו, חזרנו מהאיבנט. כפי שאתם רואים חברים, כל הסרטונים שהיו לי פה בצד נעלמו. זה מה שאני פחדתי שיקרה. טוב שלא אמרתי לשני החבר'ס האחרים להעלות את הסרטון. אני לא יודע למה הבאג הזה קורה, כאילו חברים. זה לא אמור כל כך לשנות את זה, אבל... שיהיה כמו שאומרים. טוב, אני רגע אעשה דבר כזה. אנחנו ניכנס לטלפון, אנחנו נצייץ בפיפר. בוא נעשה publish message. נדאג שאנחנו כמה שיותר פה למעלה בקטע של ה-social network והכל. ואנחנו נחזור לעשות קורס. עכשיו אני יכול בינתיים להגיד לבן, לא סליחה לא לבן, אני אגיד לסבסטיאן לעשות סרטון שימשיך עם הבשר והפעם לא את האמת אני אגיד לו שיעשה אולי קוקינג טיפס על זה וישתמש בזה למשל שיעשה כאילו שטיפה יש שוני שישתמש רגע שישתמש בסטיישן מספר 1 נקסט. כן, אמרתי לו שיעשה סרטון הפעם על נודלס, כי מקודם הוא עשה על מתכון אחר וזה. טוב, בוא נעשה רגע מודרייט קומנטס. לזה אנחנו נעשה רגע פרומוט, גם לזה אנחנו נעשה פרומוט. טוב, אנחנו לא במינוס חברים, אף אחד בינתיים לא מכניס לי מינוס. זה כבר טוב. עכשיו הוא הולך לעשות מודרייט קומנטס במחשב אחר, כי סבסטיאן תפס לי את המחשב שמה. מה שכן, בינתיים אני מקבל כאילו אחלה של... אחלה של צפיות והכל. באמת אני יחסית שמח, אני לא אשקר. הוא סיים שם עם המחשב? הוא סיים. בוא נעשה רגע גו שופינג. אני רוצה רגע לראות אם אני יכול לשדרג את המחשב שלי. משום מה אני לא בינתיים... כאילו בינתיים אני לא ממש יכול לשדרג את המחשב. אני כמעט בטוח שאני יכול. כי ראיתי שמבחינת הכוכבים שם במחשב. רגע, הוא עדיין עושה... אתה עדיין עושה מודרייט קומנטס? נראה לי הפרעתי לו באמצע. בוא נחכה שהוא יסיים. סיימת? יופי. אז בואו נעשה רגע גו שופינג. בינתיים נראה מה קורה עם הסרטון כאן שלו. ההתעניינות בסרטון עלה, אז אני שמח. אלה מכניסים לי גם בינתיים אחלה של רשומים. טוב, בואו ניכנס רגע לכאן ונראה מה קורה פה עם, עם הקניות שלנו.
לא, אני לא יכול לקנות שום דבר, כי למשל, אם אני נכנס על הקטע של ה... של הקייס, אתם רואים שקניתי הכל. אבל מבחינת למשל... למשל, מבחינת התוכנת עריכה למשל, אנחנו כאן, באולטרה פרימיום, אתם רואים שיש פה עוד כוכבים, זאת אומרת, בתכלס תיאורטית אני יכול לשדק את זה עוד 1, 2, 3, עוד 4 פעמים. אני לא יודע אם אני צריך לעשות את זה כשאני אעבור לבית יותר חדש, או יותר נכון, זה לא בית חדש, זה אותו בית, הוא פשוט נמצא בספייס, כאילו, אנחנו לא נמצאים פה ברחוב, אתם תראו שזה נמצא בתוך ספייס. אבל אוקיי, אז אם אני לא יכול לשדרג את המחשב הזה, אז אנחנו נשדרג מחשב אחר. קודם כל כמובן אנחנו נעשה פרומות והכל. ואני חושב שאני אלך למחשב הזה. Go shopping. נראה לי שאני אשדרג פשוט לפי המחשבים. זאת אומרת, נשדרג את המחשב הזה עד הסוף, ואז נעבור למחשב הזה, ואז לזה. טוב, הסרטון של... של ליליה מכניס לנו כמה? 19,000 רשומים? לא שמתי לב כל כך. טוב, אז ככה אנחנו קונים את, את המארז הזה. אנחנו קונים קיבורד, אנחנו קונים מסך. יש לנו את העכבר. יש לנו כמובן מיקרופון, זה נראה לי המיקרופון הכי טוב כבר. אם אני לא טועה. יש לנו גם את הספיקרס. יש לנו את ההדסט ונראה לי שזהו. אני כמעט בטוח שאנחנו כבר בשלבים האחרונים של השדרוג של המחשב הזה. אחרי שאני אשדרג הכל למחשב הירוק הזה. אחרי זה אנחנו כבר נעבור למחשב הלבן. לעיצוב הלבן כאילו. טוב, אנחנו חייבים להמשיך לעשות סרטונים חברים. אז אנחנו ניכנס ל... נלחץ על סבסטיאן. אנחנו נגיד לו שיעשה סרטון על הביף. והפעם תעשה ספיד קוק. מקווה שזה לא יעלה לי ביוקר. כי אני רואה שכבר אנשים לא ממש נראה לי אוהבים את זה כל כך. עכשיו, ליליה, את תעשי סרטון על הנודלס. תעשי ספיד קוק גם, אוקיי, שיהיה. מקווה שיהיה בסדר. טוב, סטיישן מספר 1 כמובן. בוא נעשה רגע אופן לכל אלה. עכשיו נשאר לנו גם את ון. אני צריך להגיד גם לוון. רגע, בינתיים שאני סתם עומד, אני לא יודע למה סתם אני עומד. הייתי יכול בינתיים ללמוד את הקורס. אני יכול גם להגיד לוון למשל, שיעשה סרטון למשל גם על הנודלס, ואתה יכול למשל לעשות את ה... תעשה למשל קוקינג טיפס. מקווה ש... לא רגע, תלחץ על זה. בטעות לחצתי על משהו שלא הייתי אמור ללחוץ עליו. סטיישן מספר, תעשה סטיישן מספר 3, תעבוד על זה. אנחנו כבר 50% בקורס הזה, ולא נראה לי שכבר בסרטון של היום אנחנו נצליח להגיע לזה. בתקווה שאולי בסרטון הבא אנחנו נגיע לזה. טוב, בינתיים כל אחד מהאנשים פה עובדים על... על סרטון. מה שאני אעשה, אני אכנס עוד הפעם לכאן ונראה אם עקפנו את עמנואל. ליליה, עמנואל. כן, עקפנו את עמנואל חברים. עוד בערך פחות מ-50,000 רשומים אנחנו כבר נגיע לג'דה. אבל יפה, אנחנו עולים, לאט לאט אנחנו עולים. מעניין עוד כמה פרקים ייקח לי בשביל לסיים את המשחק, זה מה שמעניין אותי כאילו. בורדון, אתה רוצה לישון? אז לך תישן רגע. הסרטון הזה גם הכניס לי כבר 36,000 רשומים. תלך לאכול... באמת בוא נעשה ביי פוד, כי אני רואה שנגמר לי כל האוכל. וגם נהרס לי הסרטון. יוריסי, וקיבלנו אימייל. בוא נעשה קול. Hell yes.
קיבלנו פוסטר, קיבלנו 10% יותר ברשומים, קיבלנו אקספיריאנס. מה שקרה בעצם, מישהו שלח לי אימייל ואמר שהוא רואה שהבית שלי קצת ריק, והוא רוצה כאילו ב-50 דולר למכור לי משהו, אז אמרתי לו בסדר, ו... עלינו 300 אלף רשומים נראה לי. עלינו 300 אלף רשומים, כי היה לי 3,200,000. אז, תראו, עקפנו את ג'דה, עקפנו את וירג'יל, עקפנו את אנדריאס, עקפנו את זוטי, אנחנו, איפה אנחנו בכלל נמצאים לעזאזל? אנחנו מקום 64. עקפנו 1, 2, 3, 4, 5, בערך כמעט 8 או 9 אנשים עקפנו, רק בגלל הדבר הזה, שזה מטורף. טוב שבחרתי נכון. אז אנחנו כבר מקום 64, אנחנו עוד מעט כבר נעקוף לפחות עוד 1, 2, 3, 4, 4 או 5 אנשים עוד נעקוף נראה לי עכשיו, כאילו בסרטון של עכשיו, אחרי שהאלה כבר יסיימו. עכשיו בואו ניכנס לכאן ונראה מה קורה, האינטרס עלה, פאבליש וידאו. בואו נעשה גם פאבליש וידאו לסרטון של ון. גם ההתעניינות עלתה, זאת אומרת, אנחנו נקבל אחלה צפיות והכל. המחשב שלי נהרס, ומשום מה ליליה עדיין עושה סרטון על זה, שהמחשב הרוס. לא יודע איך זה אפשרי, אבל עוד מעט אנחנו נתקן אותו. בינתיים אני רוצה לקנות אוכל, ואנחנו נקנה מלא המבורגרים. אנחנו נקנה מלא הודוג. ונראה לי שזה מספיק, לא, בוא נקנה גם פיצה. וזהו, נראה לי שמספיק. עכשיו, אני בינתיים אלך לאכול פיצה. ואחר כך אנחנו נלך לתקן את המחשב. זה מאוד מאוד חשוב. אחרי זה אנחנו נעשה מודרת קומץ, נעשה פרומוט. נעשה פרומוט גם לזה. ובינתיים תקן את המחשב. תאמת, בינתיים אני רוצה שתעשה moderate comments על מחשב שבור. לא יודע איך זה הגיוני. אבל היה לי חשוב לעשות moderate comments כי אני רוצה לשמור כמה שיותר על ה-moderation bonus. כי כשאנחנו בפנלטי, אז אני לא מקבל מספיק צפיות ולא מספיק רשומים והכל. אז זה ממש כאילו רע. מה שכן אני גם... קודם כל תתקן את המחשב, דבר ראשון. או, הקונטרקט שלי עם ון הולך להיגמר, אז אני ככה ניכנס רגע לכאן. נעשה רניו קונטרקט. בוא נעשה רניו לעוד חצי שנה, אני עושה את זה לכולם. לא רק לוון, אבל נעשה לכולם. אקספט. עכשיו, איפה אתה בחורצ'יק? בואו נעשה renew contract ל-6 months, לחצי שנה. אני רוצה להמשיך לעבוד איתם כי הם דווקא סבבה. פה ושם יש קצת פשלות איתם בסרטונים, אבל אני לא חושב שזה בגללם כאילו, אני חושב שזה בגלל... בגלל סתם. כי המשחק הזה לא תמיד יש בו לוגיקה. לרוב שאני מקבל פחות צפיות או פחות רשומים זה סתם כזה. או שזה לא יודע, לא הייתי אומר שזה באג והכל, אבל זה סתם נראה לי קצת מוזר כזה. טוב, תמשיך עם הקורס, ואנחנו רגע נראה את הסרטון של ליליה. ההתעניינות גם עלה, נעשה פאבליש וידאו. ואני אגיד עוד הפעם לסבסטיאן, תמשיך לעשות סרטון, תעשה על הנודלס, תעשה קוקינג טיפס. כרגיל, תשתמש בכל הכלים האלה. ואני רוצה שתעבוד על הסטיישן אחד, כי אף אחד לא עובד על הסטיישן הזה. אני אחכה שאני אגיע ל-65% בדבר הזה, ואז אני אלך לעשות מתכון חדש. יופי, מעולה. בואו נעשה רגע moderate comments. נראה לי שממש אהבו את הסרטון של ליליה. אני חושב שאנחנו עוד איזה... רגע, בוא נעשה פרומוט לפחות.
הוא מחכה שהוא יסיים את הסרטון, אתה לא יכול לעשות moderate comments ל... ל... מה זה מוזר? למה הוא חיכה שם אני לא יודע? אוקיי, הסרטון הזה נתן לי 23 אלף רשומים. אנחנו מתקרבים כבר ל... 3,600,000. זה כבר יכניס אותי ל... 3,000,000 וכמה? קדימה, תראה לי את זה, פליז. 3,618,000. שזה ממש מגניב. בוא נעשה רגע, לפני שאני מסיים את הסרטון, אני רוצה רגע לעשות מתכון חדש, נעשה create recipe. בוא נמשיך עם הבשר. עכשיו, אני רוצה לקחת את הדבר הזה של פורק. אנחנו נוסיף red pepper. ונוסיף, אולי נוסיף brown rice. כן, שיהיה כזה, לא יודע. קיבל 5 כוכבים, נקרא לזה ברושטה, נעשה save. עכשיו, הוא הולך רגע ליצור את זה. בינתיים הסרטון של ון, סליחה, לא של ון, של סבסטיאן, כבר מוכן. בואו נעשה publish video. יופי, נייס. בואו נעשה recipe result, נעשה save. עכשיו, לפני שאני מסיים, אנחנו ניכנס רגע נראה באיזה מקום אני נמצא. הייתי במקום 60 נראה לי פעם שעברה. סבסטיאן. רגע, ג'דה. הנה, עקפנו גם את קריסטין, איזה מגניב, אנחנו במקום 57 כבר. מתוך 80. זאת אומרת, אנחנו אפילו, אנחנו לא ממש באמצע, אבל אנחנו מתקרבים לזה. אם זה ימשיך ככה, עד שאנחנו נגיע למקום ראשון, ניקח לא הרבה זמן, אז אני ממש שמח שזה ככה. אז בכל מקרה חברים, אנחנו נסיים פה ליום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.